TUI Fly. Wir bitten Sie... שלום לכולם, מבקש את תשומת לבכם לכמה שניות. רוצה לספר לכולם על בחורה מדהימה שפגשתי לפני 3 שנים. מהרגע שראיתי אותה ידעתי שזאת ההחלטה שלי. איך שאני ככה מפריע לכם, מי שלא יודע איזושהי שאלה קטנה, ואני מקווה שכולם מחמד אותה. Und Flaschen ausschließlich unter Ihrem Vordersitz zu verstauen. Benutzen Sie die Ablageflächen nur für leichtes Handgepäck. Vielen Dank. We would like to welcome